העניין הבא, אם פעם יכולנו לרכוש דירה חדשה מקבלן עם סלון גדול וחדר שינה שאפשר להכניס בו מיטה רחבה, היום בפינת האוכל נכנס שולחן מינימלי ובחדר השינה אין כמעט מקום לשידה. כולם רוצים יותר חדרים במחירים שפויים. את המחיר אנחנו משלמים בדירות קטנות במיוחד. הכתבה של עדינה גר. פעם היינו מתכננים דירות לפי מטרים מרובעים. דירה איכותית הייתה דירה גדולה במטרים. היום התקדמנו ואנחנו מחפשים לתכנן את הדירה שיש בה תחושת מרחב, שהיא נותנת לנו את התחושה של המרחב ולא רק את המטרים ככמות. כשמחירי הקרקע עולים ועימם גם מחירי הדירות, היזמים מנסים למקסם רווחים ומחבצים את המטראז'. אנחנו רואים כאן דירת 5 חדרים, 105 מטר מרובע, במקום 125 מטר מרובע שאנחנו רגילים בשנים האחרונות. מה שנקרא מותק הדירות התכווצו והמחירים הוזלו. אם אתם נמצאים בימים אלו בחיפוש אחר דירת החלומות, בוודאי שמתם לב שהדירה החדשה מקבלן קטנה משמעותית מהדירות הישנות. הלקוח לא מסוגל לשלם את רף ה1,400,000, 1,500,000, וזה אומר היזם יקבץ את הדירות עבורנו כדי להתאים אותו לכיס הישראלי. פינת האוכל, כשמה כן היא, הפכה לפינה שאפשר לשים בשולחן בגודל 1.60 מטר עם 6 כיסאות ולא יותר. מה שאנחנו רואים פה זה חלל פינת אוכל במקסימום 1.60 1.80 שולחן עם הגדלות. ברגע שאני פותחת את ההגדלה, האורח קרוב לדלת. עכשיו תחליטי אם הוא נשאר פה או שהוא יוצא. חדר האמבטיה המרכזי של המשפחה צפוף מאוד. יש לנו יחידת כיור 90 סנטימטר, מעבר לזה לא ניתן. יחידת אסלה, גם אם היא אסלה סמויה, אבל היא ממקסמת לי את השטח. והאמבטיה. זה אומר שאם המשפחה נמצאת עם תינוק רך וצריך להעמיד פה אמבטיה על רגל, לא ניתן. התקן הישראלי קובע גודל מינימלי של חדר 9 מטרים רבועים. תהיו בטוחים שבמעט מאוד דירות מקבלן תמצאו חדרים גדולים יותר. יש מקום לארון בגדים, מקום למיטה, מקום לשולחן הכתיבה, רצוי שהוא יהיה בעומק 60 סנטימטר, כי יותר מזה לא ייכנס. על ילד נוסף אין מה לדבר, אלא אם אנחנו שמים אותו במיטת קומותיים. גם חדר השינה של ההורים, המאסטר בדרום, שאמור להיות הדובדבן שבקצפת בדירות החדשות, לא מפנק במיוחד. רוחבו במקרה הזה הוא 2.80 מטר, מה שאומר שרוחב המיטה פלוס השידות יוכל להיות במקסימום 2.40 מטר. אחרת לא יהיה לכם מרחב לעבור. שימי לב, זה לא חדר ארונות, זה כוך ארונות. מקסימום ארון 2 מטר, לא מעבר. וכשאדריכלים פונים לתכנן את הדירות, כל סנטימטר חשוב, והמשימה הופכת למורכבת עוד יותר. לתת תחושה של גודל, גם אם צמצמו את המטרים בדירה. למשל, חלל מאוחד של סלון מטבח פינת אוכל בכפיפה אחת נותן תחושה יותר גדולה של מרחב מאשר אותו שטח או אפילו קצת יותר גדול של סלון לחוד, מטבח לחוד ופינת אוכל לחוד. ואם תביטו מעלה כשתיכנסו לבחון דירות, גם הגובה עשוי לבלבל אתכם. על פי החוק, גובה דירה צריך להיות לפחות 2.5 מטר. אבל אם אנחנו מתכננים דירה בגובה 2.70, 2.80 ואולי אפילו 3 מטר, התחושה שגובה הדירה נותן לנו הוא יותר מאשר שטח החדר עצמו. הקהל הישראלי מתחלק לשניים. אלו ששוברים קירות ומגדילים חדרים, ואלו שמעדיפים להוסיף כמה מחיצות גבס על חשבון השטחים הציבוריים. בכל מקרה, דירות קבלן רבות עוברות סוג של שיפוץ מחדש כדי להתאים אותן לצרכים האישיים, ואם מחירי הדיור גם ככה גבוהים, קחו בחשבון גם את התוספת הנכבדה הזו.